the function of systems engineers, systems engineering, is to guide the engineering of complex systems. That's what we do in our program. We teach our students what is guiding, what are complex systems, and especially how do we validate these complex systems using simulation tools, and high among them are the tools of MATLAB Simulink, which I'm gonna speak today. But actually, this morning I talked with Moshik. I told Moshik that I prepared the lecture in English, and he said that the guests from the United States didn't come. They were supposed to come, but they didn't. I think they are a little bit afraid of the situation, the political situation, Assad or something. So we can switch to Hebrew, and we can continue from that political situation. So, אז אנחנו נמשיך בעברית, ואני רוצה להקדים הקדמה קצרה על הנדסת מערכות. אתה יכול לשים את ה... מי זה האיש הזה, אתם יודעים? זה לני ברנסטיין, אחד המנצחים הדגולים בהיסטוריה, יהודי-אמריקאי. ולני ברנסטיין הוא למעשה, כשאנחנו בעצם מדברים בתוכנית על... שנייה אחת, למה זה קופץ כל הזמן? זה לא היה אמור לקפוץ. נסדר את זה שזה יעבור רק מתי שאני רוצה. אז anyway, לני ברנסטיין הוא אחד מהטיפוסים של, של מנצחים בתזמורת, שאנחנו בדרך כלל נוהגים להשוות את מהנדסי מערכות למנצחים בתזמורת. מה זה אומר? זה אומר שמהנדסי מערכות הם מהנדסים בעצמם, אבל הם אמורים לנצח על הפיתוח של מערכת חדשה. זאת אומרת שיש להם איזושהי רגל אחת נטועה בתוך העולם ההנדסי הם מגיעים, אבל גם ראייה מערכתית רחבה בכל מה שקשור לפיתוח הטכנולוגי. אז זה סגנון אחר של מנצח, ריקרדו מוטי, ומי שמכיר את סגנון הניצוח שלו הוא מאוד מאוד ככה חזק, עם תנועות ככה חדות, בניגוד ללני ברנסטיין, שהסגנון שלו יותר רך. ואנחנו בעצם בתוכנית מקדישים מאמץ לא קטן להכשיר את המהנדסים שלנו, גם להבין בנושאים יותר רכים, קצת לצאת מהאינטגרלים הכפולים והנגזרות החלקיות, ולדבר על נושאים רכים כמו פיתוח טכנולוגי. ובעצם פיתוח שקשור באנשים, הן בצד שמפתח, הן בצד שצורך את המוצרים וכולי, אבל גם בנושאים הטכנולוגיים שאני אגע בהם בחלק השני של הדברים שלי. כאן אנחנו רואים את תחנת חדרה, תחנת הכוח. אתם רואים מצד ימין, יש את הערובה החדשה, מי שנוסע צפונה או דרומה, יכול לראות את הערובה הזאת. הערובה הזאת בעצם הייתה אמורה להיות בממדים שונים לגמרי. כבר התחילו לבנות אותה ואז נזכרו שהגובה מפריע ופולט וכולי, ובעצם הייתה פה עבודה של הנדסת מערכות לא שלמה, משום שלא הלכו ובררו מי הם כל בעלי העניין, מי הם האנשים שאנחנו מדברים עליהם כאן בתוכנית, מי הם האנשים שבעצם משפיעים על הפיתוח. יש את המעגל הפנימי של המשתמשים, יש את המעגל החיצוני של האנשים שמשלמים את הכסף, את האנשים, את הרגולטורים וכולי וכולי. האנשים האלה, אנחנו עוברים בתוכנית ולומדים מי הם בעצם, איך אני מזהה אותם, איך אני מדבר איתם, איך אני עושה להם מוקאפ ומוציא בסך הכל בצורה מסודרת של טפסים כאלו, מה הצרכים שלהם ומה הבעיות שלהם, על מנת שלא יקרה מצב שאני כבר אהיה עמוק בתוך הפיתוח ואז אזכר שיש איזושהי בעיה ואבוא לפתח שוב. אחר כך אנחנו מדברים על המוצר, איך הוא חי המוצר או השירות הזה בסביבה, איך הוא מתקשר עם הסביבה, מה הממשקים, איך אני מפתח את הממשקים האלה, קצת מדבר על תקנים בפיתוח, PDR, CDR, שאני מניח שלחלק גדול מכם זה מוכר, ואם לא אתם מוזמנים ללמוד, ועל מודלים שונים, כמו שהזכיר שם מושיק בהתחלה, מודל הגלגל, ספירלות ואחרים. אנחנו משתמשים בכלים לפיתוח של הנדסת מערכת, כשאנחנו מתחילים מ... נושא של דרישות, והדרישות האלה עוברות לפונקציות, הדרישות כאן אתם רואים requirements במרכז, הן עוברות לפונקציות, הן עוברות למרכיבים קומפוננטות. בעצם כל הנושא של הקומפלקסיטי, של המורכבות של הפרויקטים, הוא הנושא שמטופל כאן. אבל כל זה טוב להתחלה, זה טוב כאשר אני כותב את הדרישות, זה טוב כאשר אני אוסף אותן. הבעיה המרכזית היא להתחיל עכשיו לבצע אינטגרציה של כל המרכיבים האלה, משום שזה רשימות ארוכות, בעלי עניין שונים,
בסגנונות שונים, ואני צריך להוציא מתוך זה מוצר, צ'אלנג' לא קטן, ובשביל זה התעשייה מוכנה לשלם כל כך הרבה כסף למהנדסי מערכות שיובילו את הפיתוח, אותם מהנדסים שאנחנו מכשירים בתוכנית שלנו. אנחנו מתארים, יש כאן דוגמאות מעבודות שהתלמידים עושים בכלים שונים וכולי, אנחנו מדברים גם על כלים של אופטימיזציה, גם הם נעשים באמצעות הכלים של MATLAB Simulink, אנחנו רואים פה איזושהי פונקציית מטרה, תשובה למעלה X כפול Y, רואים את הקונטורים שלה, רואים קצת אילוצים שזה הקווים הכחולים ובעצם מחפשים את נקודת האופטימום, משום שמאוד חשוב להבין שלמעשה כל בעיה הנדסית או רוב הבעיות הנדסיות יכולות להיפטר באיזושהי צורה. החוכמה היא לנסות לפתור אותה במינימום משאבים, במינימום תשומות, אבל עדיין לתת את מעטפת הביצועים כמו שהלקוח מבקש, או כמו שהלקוחות מבקשים, או שבעלי העניין זקוקים להם, וכמובן זה מאוד לא פסול להתחיל תהליך של מסע ומתן. הרבה פעמים אתה מתחיל מאיזשהו סט של תהליכים ודרישות, ובסופו של דבר אתה אומר להם, אתה יודע מה, בוא נרד קצת בזה, נעלה קצת במשהו אחר, אבל כל הדברים האלה, רבותיי, הם דברים מורכבים. זה נוח כאשר מדובר על איזשהו מוצר קטן, כאשר מדובר על מוצר מערכתי עם הרבה מאוד בעלי עניין, עם צוותים שיושבים בכל העולם, והתעשייה הביטחונית המאוד מפוארת שלנו היא דוגמה לכך, אין בעצם דרך אחרת אלא להשתמש בכלים מורכבים, אופטימיזציה וסימולציה, חלק מהם. אנחנו עושים בכיתה משחקי תפקידים, את ההרצאות של תלמידים, בחינות גמר, יש להם לקראת הסוף, כאן זה איזשהו תהליך של בחינת גמר, שתכף נדבר על מה אני רוצה ממנו, וכאן אתם יכולים לראות ככה כמה דוגמאות של פרויקטים מצליחים, ומי שעובר את כל המסלול מגיע בסופו של דבר לטקס, מקבל את התואר, ונהדר. חשוב מאוד להבין גם שמהנדסי מערכות, בעצם בגלל שהתוכנית היא קצרה של שנתיים, אנחנו לא מאכילים בכפית כמו בתואר ראשון, כמו אתם רואים את הבייבי הקטן הזה שם בצד שמאל, אז שם כל פתרון וכל תרגיל נפתר עד הסוף. הרבה אנחנו נותנים למהנדסי המערכות שבדרך את היכולת להתלכלך בידיים, לנסות דברים חדשים, לשחק משחקי תפקידים ובסופו של דבר ללמוד איך לב הוביל את הפיתוח. הקובץ השני שהכנתי כאן זה הקובץ שעליו אני והוא הקובץ של הסימולציה. נפתח את זה שוב פעם, וכאן ניקח את כן, גם זה יקפוץ אמרנו? אז אתה תסדר שזה לא יקפוץ. אני רוצה לדבר על שני פרויקטים שאנחנו עושים. יש לנו מגוון מאוד גדול של פרויקטים רב-מערכתיים. אנחנו בעצם מסדרים את הסטודנטים שלנו בקבוצות של שלושה. וכל אחד מהם מוביל בשלב מסוים את הפיתוח, הוא משחק את תפקיד System Engineer, ושני החברי הצוות האחרים משחקים את תפקידים של מהנדסי פיתוח. וככה הסטודנט לומד להוביל את הקבוצה, לומד לקבל הכרעות גם בתחומים שהם לא התחומים שלו, זאת אומרת, לא התחום שהוא גדל בו, אבל עדיין הוא לומד לשאול את השאלות הנכונות, לבקש את הנתונים, לבצע את החשיבה ולהוביל להחלטה באמצעות כלים שונים שאנחנו מדברים עליהם. אתם יכולים לראות באתר שלנו גם. וכאן אני רוצה להציג שני פרויקטים, כמו שביקשו ממני, שבהם אנחנו השתמשנו בכלים של MATLAB Simulink לתיקוף של התכן. משום שבפרויקטים רב-מערכתיים, אתה, במיוחד שזה רב-מערכתי, אתה יכול לתת, כן, לספק הרבה מאוד סרטוטים ותכנונים וכולי וכולי, אבל אנחנו צריכים validation, אנחנו צריכים הוכחה שאכן התכן המוצע הוא אכן זה שמספק את הדרישות הראשוניות. וכאן במקרה שלנו, נתחיל דווקא מפרויקט בתחום שירות. הפרויקט הזה היה פרויקט שנעשה בשיתוף עם קופת חולים כללית. מצאו בעיה שזמן רב מדי המטופל מבלה בחדר המיון. ואז התחילו כאן שאלות, מה אנחנו יכולים לעשות כדי לצמצם את הזמן שהמטופל מבלה בחדר מיון. אתם מכירים את הסיטואציה, הוא מגיע, הוא שוכב, עד שניגשים אליו וכולי וכולי, זמן רב עובר, ובינתיים חדר המיון שמכיל רק 10 או 12 מיטות, כמובן זה תלוי בבית חולים, צפוף, ואי אפשר לקבל חולים אחרים, ואז אנשים אומרים, חוויית שירות בבית החולים הזה והזה היא פחות טובה. אז בדרך כלל מהנדס מערכת בשלב הראשון שלו הולך וצופה על התהליך, בודק ורואה מה שמדובר, וכאן למשל עלה הרעיון, זאת אומרת, הבעיה המרכזית שזיהו זה שהרופא מחכה הרבה מאוד זמן לאיזשהו מחשב שנמצא בעמדה של האחיות, והמחשב הזה תפוס, ופעם מישהו אחר לוקח אותו וצריך להיכנס עם סיסמה וכולי, ואז חשבו, הנה, בואו נצרף כאן טאבלט לכל רופא, טאבלט שהגישה שלו תהיה
לרופא תהיה מאוד מהירה, חשבו על מה אנחנו רוצים להראות בטאבלט הזה לרופא, ובעצם בשלב שבו הוא שולח את הפציינט לעשות איזושהי בדיקה, בדיקה רדיולוגית או בדיקה אחרת, בדיקה דמית, אז במקום שהתוצאה של הבדיקה שתגיע ותשקף שם תחכה ואיש לא ידע עליה, אנחנו נעשה את זה בצורה של דחיפה, הרופא יקבל מיד כאשר המטופלים בגזרה שלו סיימו את השלב שהוא שלח, מיד הוא מקבל אלרט, הוא יכול לגשת לטפל בתהליך הרבה יותר מוקדם. עוד בעיה ששמנו לב אליה, זה שבגלל הזמן הרב שהרופאים, שהחולים מבלים במיון, הם נוטים להסתובב. ואז הוא מסתובב, הוא כבר נעלם, המשפחה באה, ואז פתאום צריך אותו, כי הנה, עכשיו התור שלו, הנה, לוקחים אותו עכשיו עם העגלה, אבל הוא איננו. וגם לזה חשבו על כמה פתרונות, לאחד מהם זה RFID, זה מה שאתם רואים פה בחלק התחתון, לחבר איזשהו מערכת שתעקוב אחרי החולה כאשר הוא נמצא, ולראות איך אפשר את המערכת הזאת לטייב. אז זה כמובן כולל לימוד של מה המערכות הקיימות, לראות את התשתית של בית החולים, איפה אני יכול לשים את אותם אנטנות שיקלטו את ה-RF, ובאמצעות הכלים, כלי קור שדיברנו עליהם קודם, הכלים של הנדסת מערכת שמאפשרים לעשות traceability, קשר בין דרישות לבין פונקציות לבין פיתוח הנדסי, של מרכיבים הנדסיים הם מפתחים, אבל אחר כך הם מגיעים לשלב של הוכחת התכן, ואיך אני מוכיח את התכן כאן, איך אני מוכיח שאכן הטאבלטים והסגנונות השונים של הפתרונות RF שעוקבים אחרי החולה אכן הם מביאים ערך מוסף. ובכן הכלי הוא בדרך כלל כלי סימולציה. לפני שאנחנו נכנסים לתשתיות, להשקעות העיקרות האלה, אנחנו מסמלצים את התהליך במיון, כאשר אנחנו מדברים פה על איזה תהליכים קלאסיים של סים אבנט, של תור שמגיע שם, וכל קופסה, כל ריבוע כזה עם צבע, אתם מבינים שיש מתחתיו עוד תהליך, למשל תהליך של הרופא, משהו, איכשהו ממיין, אז יש כמובן את הקטע של מה ההסתברויות השונות שהחולה ידרוש בדיקות מסוימות וכו' וכו', זה ממשיך ככה, אבל הסימולציה, בשיתוף עם נתונים שאנחנו אוספים ממערכות המידע של בית החולים, מאפשרת לנו לראות מה קורה לפני השינוי הזה ומה קורה אחרי השינוי הזה. ואנחנו בעצם מסוגלים להוכיח שלאורך זמן משך השהייה, כן, כאן זה פונקציות שאנחנו כותבים, כן, ההסתברויות השונות, כאן זה השיקולים של RFID, איך לשים, גדול, קטן, אנחנו מסוגלים להוכיח שכמו שאתם רואים בסוף, בהתחלה מצד שמאל, זה משך הזמן הכללי הוא קרוב לשלוש שעות במיון, בו בזמן שכאשר אנחנו מכניסים את הנושא של פריוריטי, מבחינת חשיבה, מי הולך ראשון לעשות מה, זה לא first come first served, אלא משהו אחר, וגם הנושא של הטכנולוג'יקל צ'יינג'ז, בסופו של דבר אנחנו יכולים להראות באמצעות הכלי הסימולטיבי שהזמנים האלה יורדים באופן משמעותי, ומה שזה אומר מבחינת בית החולים זה שהקיבולת שלו לאותם לקוחות, לאותם צרכנים של שירות רפואי, גדלה באופן משמעותי. חוויית השירות משתפרת בהרבה. האנשים אחר כך חוזרים ואומרים, אתם יודעים, לא המתנתי אפילו שנייה, שלחו אותי, חייכו אליי, אף פעם לא הייתי צריך לשאול מה קורה איתי, כי תמיד הכל היה גלוי. ובצורה כזאת, בעצם אנחנו יכולים להביא לשינוי מאוד משמעותי בתחום הזה של שירות, וכל זה נעשה אצלנו בפרויקט, באחד מפרויקטי הגמר השנה, באמצעות הכלים הסימולטיביים של MATLAB Simulink. אני שוב חוזר, הסרטוט הזה נראה יחסית פשוט, אבל הוא מכיל בתוכו עוד ועוד ועוד מרכיבים של ירידה לפרטים, שאין ברירה, מהנדסי מערכות, במיוחד צוות של שלושה כזה, ובחיים צוותים הרבה יותר גדולים, צריכים לעשות כדי לנהל את התהליך. פרויקט אחרון שאני רוצה לדבר עליו, פרויקט דווקא מהתחום המכני, לא רק מתחום השירות, כמובן רוב הפרויקטים שלנו הם פרויקטים של מוצרים, וכאן במקרה הזה היה מדובר על דור חדש של מכונות אופטיות לסריקה של דפקטים זכוכיות, חברת אורבוטק עבדנו יחד איתם, וכאן מדובר על דור חדש, בלי להיכנס יותר מדי לפרטים, בהתחלה שוב מדברים על מה הבעיות המרכזיות, הם יכולים לראות את השולחן שם למטה, ואת הזגוגיות הירוקות קצת יותר כהה שם עוברות, אז הבעיות הן שהרבה מאוד דפקטים מוחמצים, לפעמים יש בעיות של המצלמה הזאת, אתם רואים שם את המצלמה שהיא זזה קדימה ואחורה, אז היא לא מגיעה לכל פינה, הדריפרים לא תופסים, יש בעיות מכניות שיחד עם התוכנה וכו' וכו'. ושוב, נעשה ניתוח צרכים, לראות איפה המכונה, איך המכונה הזאת מתממשקת באופן כללי עם העולם, מה אני צריך, איפה הבעיות המרכזיות. לאחר מכן שימוש בכלים של אופטימיזציה, כשמהנדסי מערכת כותבים נכון מה פונקציית המטרה שלהם, מה הם רוצים בעצם לבצע אופטימיזציה עליו,
מה לעשות מינימיזציה, כותבים גם את פונקציות האילוצים, ובאמצעות כלים שלומדים בתוכנית של אופטימיזציה לא לינארית, קרוש קונטקר ואחרים, הם מגיעים בסופו של דבר לחשיבה על מה הממדים של המכונה האופטימליים, איזה סוג של מצלמות להשתמש, איזה סוג של מנועים, זולים, פחות, יותר, עם יכולות מסוימות להשתמש, על מנת לאפשר את השיפור של היכולות, ובסוף אפילו מגיעים למצב שבו הם נותנים איזשהו לייאט להרכבה. כאן זה נעשה בתכנון באמצעות כלים של C-Mechanics, גם כן של MATLAB Simulink, ובשיתוף עם סימולציה של התהליך, וכאן אתם יכולים לראות שבסופו של דבר ממש יורדים לפרטים הקטנים של איך המנוע ואיך הגיר מחובר ואיך המצלמה ואיזה סוג וכו' וכו', והנה אנחנו מגיעים לקטע החשוב, כמו שהציג משה בהתחלה שם את מודל ה-V, הקטע שבו צריך להראות שאכן כל המרכיבים האלה מתזמרים כמו שצריך, והם מנגנים ביחד ומבצעים את הפעולה שאנחנו צריכים בסבירות, בדיוק הסטטיסטי שעליהם הם התבקשו. כאן זה תכנון של CSML, UML, של הקטע של התוכנה, שגם הוא קטע שאנחנו עושים. אתם רואים שאנחנו לא מסתפקים בעבודה שלנו רק בסרטוטים או באיזשהו טבלאות מורפולוגיות שאומרות, כן, ניקח ונבחר את המרכיב הזה או את המרכיב האחר, אלא ממש יוצאים לעבודה ההנדסית שכרוכה בפיתוח של המוצר. אנחנו לא בונים אותו אמנם, נכון, אבל אנחנו נעצרים כמעט בשלב של ירידה לייצור, ובעצם לומדים גם את התכונות הרכות שנדרשות ממנהיג, ממהנדס מערכת שאמור להוביל את הפיתוח הטכנולוגי, אבל גם לא מכבים את היכולות ההנדסיות, כמו שלפעמים זה קורה כשבן אדם לומד MBA ופתאום רואה שהוא הופך להיות איזשהו אשף של פייננס מרקטינג, אבל כל יכולותיו ההנדסיות הטכניות כמעט נמחקות לגמרי. וכאן יש כאן יישום של באמצעות state flow של המכונה, של המרכיבים המרכזיים, שאנחנו רואים מה הצעדים השונים, מה קורה עם וכולי וכולי, ובודקים את ה... ומכניסים כמובן הסתברויות שונות, ובודקים איך המכונה, איך הדיזיין החדש הזה אכן עומד באינפוטים שונים, בזכוכיות עם דפקים מסוגים כאלה ואחרים. כמובן שלא את כל הדפקים אנחנו צריכים לגלות, וכל לקוח מבקש נניח רמה מסוימת של תקלות או פגעים כאלה בזכוכית שמבחינתו זה מצליח, כן, לא כל אחד מוכר את הטלוויזיה עם ה-high definition, יכול להיות שישנם מסכים שאתה מרשה כמה דפקים והם בסופו של דבר יכולים למכר בזול יותר, אבל יש את היכולת הזאת לבצע את ה-fine tuning ולבדוק באמצעות הכלים הסימולטיביים של מטלה, כמו שראינו, את ה... מערכת, ולבסוף להגיע למסקנה שאכן נניח אם ישנם 60 דפקים, אז בתכנון מסוים אנחנו מגלים יותר, בתכנון מסוים אנחנו מגלים פחות, ואנחנו בסופו של דבר יכולים להמליץ בפני הלקוח מה לעשות. לסיום, אני רוצה לומר שאנחנו מאוד מרוצים, הניסיון שלנו עם MATLAB Simulink הוא מצוין, ככלי של להוכחת התכן ולתיקוף שלו. אתם מבינים שאנחנו תוכנית אקדמית, אז אין לנו את כל היכולות לשבת ועכשיו לבנות את ה... לבנות בפועל יישום של המערכות שאנחנו מתכננים, וגם זאת לא המטרה. כן, ברור לגמרי שבתוכנית אקדמית אתה לא צריך להוציא את המהנדס שכבר יתחיל מיד ב-day one להתחיל לעבוד, אבל אנחנו נותנים לו את הפורסים בפניו, את הכלים ואת החשיבה המערכתית, וכן מציידים אותו גם כן בנושאים שלדעתנו הם חשובים, כמו למשל הנושא הזה של אנחנו מבקשים שמהנדסי המערכות שלנו יחשבו גם על כל האוכלוסייה בשעה שהם מפתחים. זאת אומרת שאנחנו ניצור כאן בארץ תעשייה אמיתית שמייצרת מוצרים, ולא רק לייצר, כמו שאנחנו הרבה פעמים קוראים בעיתונים, על איזשהו רעיון, איזשהו סטארט-אפ, ואז איזו שכבה מאוד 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 דקה של מתכנתים, הם אלה שלוקחים את כל הבראונינס, וכל העם נשאר עם מחיאות כפיים כאלה, שבעצם הוא לא קיבל מזה כמעט שום דבר. אז חלק מהחינוך שאנחנו מחדירים באנשים, זה הנושא הזה של ליצור מוצרים מנצחים. וליצור מוצרים מנצחים, זאת אומרת שאנחנו לא נעצרים רק בשלב הרעיונות. אנחנו לא מוכרים רעיונות ואנחנו אפילו לא מוכרים סימולציה, אלא אנחנו הולכים את כל הדרך ורוצים במידת האפשר שמהנדסי המערכות יובילו את התעשייה הישראלית, במיוחד כמו שאנחנו רואים בתעשייה הביטחונית, אבל גם במגזרים אחרים אנחנו מבקשים יובילו אותם להצלחה, ובהחלט לכלים של MATLAB Simulink יש תפקיד מרכזי בתכן הזה, כבר בשלבים הראשונים של הדיזיין לראות תקלות ובעיות, אבל כמובן בשלב של הדיטייל דיזיין עם היכולת להכניס בסופו של דבר גם מרכיבים מכניים, גם מרכיבים של תהליכים התנהגותיים, ובעצם לכל אורך הדרך לאפשר למהנדס המערכת לראות איך הפיתוח מתקדם, איך האינטגרציה מתקדמת, ובסופו של דבר להצליח. אז אני מודה לכם מאוד על ההזמנה ותודה רבה על ההקשבה, יהיה לכם יום טוב.